זו השנה השנייה שבה נערך מרוץ דימונה טבע-טק המסורתי. המרוץ מוקדש לזכר נספי אסון הכרמל, ששלושה מהם היו בני העיר דימונה. המרוץ השני, זו הפכה למסורת. המסורת הזה היא זכר נספי אסון הכרמל לבני דימונה. היו פה השנה 7,000 איש, כל מערכת החינוך התגייסה לאירוע המדהים הזה. יש פה הפעלות, יש פה השקעה של כמעט 250,000 שקל. מגיע לבני דימונה להפוך דברים כאלה לדבר שבמסורת. כבר גדול, כמו בתל אביב, כמו בירושלים. מגיע אתנה חדשה לעיר. אירוע שהולך להיות מדהים בעיר. פעם ראשונה בסדר גודל כזה, מרוץ עם אלפי משתתפים, כל מערכת החינוך בדימונה, תושבים מדימונה, כמובן מחוץ לדימונה, מצפים ליום מדהים, עם מזג האוויר מדהים, ועם אווירה מדהימה שיש פה במתחם, שיהיה לנו יום מוצלח. הסיפור שייך לעיריית דימונה, באמת כל הכבוד לו שמערכת החינוך כולה ורשות ראש העיר פה, שהוביל פה מהלך עם מחלקת הספורט, להוציא בפעם הראשונה שבמדינת ישראל 5,000 תלמידים שרצו שני מקצים, קילומטר וקילומטר 700, זה היה מחזה מדהים, שפו לדימונה. עיריית דימונה חברה לחברת מרתון ישראל להפקת האירוע ולהזמנת רצים רבים מכל הארץ. 3, 2, 1! המקצים המקצועיים הוזנקו למרחקים של כ5 ו10 קילומטרים. יש לנו 3 נספים פה, וכמובן זה לזכרם. אנחנו הבטחנו למשפחות שנהפוך את זה למסורת, וזו השנה השנייה, ואנחנו עובדים בכך. זה מאוד מרגש, אנחנו הגענו לכאן, ואת האמת שלא ציפינו לכמות הזאת של האנשים. זה באמת מחמם את הלב לראות כל כך הרבה בני נוער, וכל הכבוד על ההתארגנות, אנחנו מופתעים לטובה כל שנה מחדש. מסלול המרוץ עבר באזורים שונים בעיר, כולל היער הצמוד לעיר. מזג האוויר האביבי הקל על הרצים, שמטרה אחת נצבה בפניהם, שער הסיום. ראשון לחצות את קו הסיום היה אבישי ברטל, אצן מקצועי שלו זה הניצחון הראשון במרוץ דימונה. רצים למעלה שם בחורשה, ורצים, יש שם הרבה, לא כביש, הרבה שטח, עליות, ירידות, יש ליגה ויש תחרויות, אז זה כחלק מהעונה, מה שגרה. עוד תחרות. האמת שאני מתאמנת למרתונים, אז 5 קילומטר זה ככה אימון בוקר. באתי בעיקר בגלל שכל הליגה למקומות עבודה שאני מאמנת נמצאים פה ומתחרים פה. באתי לתת רוח גבית לכולם. בטקס הסיום התכבדו בני משפחות הנספים בהענקת הגביעים והמדליות. עוד מרוץ הגיע לסיומו המוצלח. להתראות בשנה הבאה.